דבר את בני ישראל, וידבר השם למשה לאמור, שלח לך אנשים, ויתרו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל. אבל הזכרנו כמה פעמים אשר אומר משה לאמור שבדרון, אומר, הפרשה פותחת, ושלח לך, ויתרו את ארץ כנען. הפרשה מסיימת, ולא תתורו, אחרי לבבכם ואחרי עליכם. זה לא מראה לפני. זה אמר, תראה, אם כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה, שלח לך אנשים, ויתורו את ארץ כנען, אני מרשה להם, בכל זאת תראה מה שקרה, בן אדם הלך אחרי העיניים שלו, הוא תראה מה שהוא ראה, ארץ אוכלת יושביה, כל אחד עשה פרשנות לפי השכל שלו, תראה מה שהם הגיעו, בכייה לדורות. אז כשהקדוש ברוך הוא אמר, ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עליכם, אז מי שכן יעבור על מה שהתורה אומרת, והוא יצפצף, תדע לאיפה שיגיע, השם ישמור. סופו יורש גיהינום. כי כשהתורה אמרה, ויתורו, אני מרשה לך, לך תסתכל על ארץ כנען. תראה, הטובה היא, רעה, יש בה עץ, מה היא? בכל זאת, תראה, אדם שהולך אחרי העיניים לאיפה הוא מגיע, וכשיש ציווי ולא תתורו, לאיפה בן אדם יכול להגיע? זה מוסר גדול. כמה בן אדם צריך לדעת. הפרשה הזאת, אחת הפרשיות הקשות שיש להבנה. מה שקרה? מה הלך שם? כמובן שהכל בדקויות, ואין לנו השגה להבין. אנחנו יכולים להגיד מה כתוב, אבל להבין מה הם עשו ואיך, כמובן שזה לפי הדרגה שלהם. אבל את התוצאות אנחנו רואים עד היום. התוצאות הן, אתם בכיתם בכייה לשעה, אני קבע להם בכייה לדורות. ויבכו העם בלילה ההוא, התגלגל הדבר בבית המקדש הראשון חרב, ביום תשעה באב. ואת המקדש השני חרב, ביום תשעה באב, גלגלים חובה ליום חייו. זה היום הזה נקבע לדורות. איך באמת קרה כל זה? רש"י בפרשה, רש"י הראשון מיד אומר את זה. למה נסמכה פרשת המרגלים ופרשת מרים? ותדבר מרים ואהרון על משה, על אודות האישה הכושית אשר לקח. ומרים, הנה מצורעת קשה לי. אז ראיתם, תראו מה שקרה. זו מרים לא נזהרה בלשון שלה, דיברה, על מי דיברה? על משה, והאיש משה ענב מאוד. היא לא עשתה את זה מתוך שנאה, ולא מתוך רוע לב, ולא... היא רצתה להוכיח אותו, היא חשבה שהיא מבינה את הדרגה שלו. ובכל זאת, והנה מרים מצורעת קשה לי. הרשעים האלו ראו ולא לקחו מוסר. תראה, בן אדם שרואה ולא לוקח מוסר, תראה לאיפה הוא מגיע. המסילת ישרים כותב, מטבע הדבר, אפילו בהמה נזהרת מדבר שהוא... בהמה לא תלך ליד אש, בהמה לא תלך ליד איזה נהר ותפיל את עצמה. היא יודעת, זה דבר מסוכן. אז הוא אומר, זה דבר שהשכל מחייב אותו, שאדם ייזהר ממשהו אש בשבילו. הנה, אתה רואה, בן אדם לא לוקח מוסר, אבל איך הוא מגיע? לשעות תחתית, הגיע עמוק עמוק. כי חזק הוא ממנו, הגיעו לידי כפירה בעיקר. זהו, הם כבר אמרו, חזק הוא ממנו. כביכול הקדוש ברוך הוא גם לא יכול להושיע אותם. איך הגיע? איך? אני לא מבין, ראית קריעת ים סוף, ראית את עשר המכות, ראית שהקדוש ברוך הוא מגיז סלבים מן הים, ראית את מעמד הר סיני, כשמעמד הר סיני כל האומות רצו לבלעם, בלעם, מה? יש מבול, הקדוש ברוך הוא מביא מבול לעולם. אמר להם, הקדוש ברוך הוא נשבע שלא יביא, השם במבול ישר. אז מה? השם עוז לעמו ייתן, אמרו טוב, השם ברך את עמו בשלום והלכו לישון. הם פחדו, והם ראו מעמד הר סיני. אלה שראו מעמד הר סיני, כל עם ישראל ראו מעמד הר סיני. לאיפה הגעתם? איך אתם נופלים בדרגה כזאת? זה כשבן אדם לא לוקח מוסר. כשבן אדם ממשיך ללכת בדרך, וזה קורה וזה קורה וזה קורה, והכל כרגיל, עולם כמנהגו נוהג, כל הזמן, כל זמן שאני לא מתנגש וחוטף איזה בומבה, אז הכל בסדר, אז זה מה שקורה לבן אדם. בן אדם מגיע למטה למטה. והנה, זה מה שקרה להם. השעים האלו ראו ולא לקחו מוסר. מה עושים? אז משה רבנו אמר להם, משה רבנו אמר, עלו זה בנגב, ועליתם את ההר. ועליתם את ההר. את ההר, אומר בעל הטורים, גימטריה תורה. כמה זה גימטריה תורה? ת"ו, 611. כמה זה גימטריה? את? שתיים. ועוד ההר, 210,
611. אז בעל התורים אומר, ועליתם את ההר, עלו זה בנגב, ועליתם את ההר, את ההר גימטריה תורה. זהו, הוא כתב גימטריה תורה. מה הוא רוצה להגיד בזה? בעל התורים, הרי בעל פעם הרב בקשי אמר, שבעל התורים, כשהוא כתב את החיבור הזה בעל התורים, אז הוא היה בעל התורים. למה קוראים לזה בעל התורים? תקרא לזה רבי יעקב, פירוש רבי יעקב על התורה. קורא לזה בעל התורים, כדי שתדע, מי חיבר את זה? לא זה אחד שהיה לו ראש מחשב, והוא ידע לעשות גימטריות ופרפראות. הוא היה בעל התורים, והוא ידע את כל התורה, תור של אורח חיים, אבן העזר, חושב משפט, ידע, ידע הכל, והוא עם כל הגדלות שלו, הלך ועשה גימטריות וראשי תיבות. אומרים שהוא עשה את כל זה בלילה אחד. אז מזה תבין שהוא לא סתם היה ראש גימטריה. מה הוא רוצה להגיד בזה? יש כאן כפילות בפסוק. כתוב, עלו זה בנגב ועליתם את ההר. עלו זה בנגב ועליתם את ההר. רק סתם, בדרך אגב, כתוב במדרש, עלו זה בנגב עם שהם עולים. ככה כתוב במדרש. עלו זה בנגב, המדרש מביא פסוק. עלו זה בנגב, ואחר כך כתוב עם שהם עולים. מה המדרש מתכוון? עלו זה בנגב, כתוב ששמשון, כתוב וירד שמשון תמנתה. שמשון ירד לתמנה. וכתוב, אצל תמר כתוב, הנה חמיך עולה תמנתה לגוז צולו. אז רגע, אז תמנה הייתה למטה או למעלה? היה באמצע. וכתוב זה, הנה חמיך עולה תמנתה. אצל שמשון כתוב וירד תמנתה. אני אומר איפה הוא בא. אז המדרש אומר, תלוי לא מאיפה הוא בא, תלוי בבן אדם. אם הוא הלך ועשה, התעלה שם או שהוא ירד? אצל יהודה, אז הוא התעלה. הנה חמיך עולה תמנתה לגוז צונו, והוא איבן אחר כך את תמר. אז הוא עלה. אצל שמשון, שמשון הלך אחרי עיניו, וירד שמשון תמנתה. ירד מהמדרגה שלו. ירד. פה עלה, פה ירד. פה עלו זה בנגב. למה עלו זה בנגב? צריך להגיד וירדו. הרי הם ירדו מהמדרגה שלהם. על זה המדרש אומר, עם שהם עולים. הרי יהושע וכלב היו ביחד איתם. אז ביחד עם המרגלים, אמנם המרגלים ירדו מהמדרגה שלהם, אבל יהושע וכלב עלו. לכן עלו זה בנגב, עם שהם עולים, ביחד עם העלייה שלהם, לכן נאמר עלו. אבל יש כפילות. כתוב עלו זה בנגב, ועליתם את ההר. למה הכפילות הזאת? הגמרא אומרת במסכת סוכה בדף נ"ב שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא שוחט את יצר הרע, הביא איזה סכין של קצבים, לא יודע אם הקפידו שם על פגימה או לא, אבל שוחט אותו. לצדיקים נדמה להם כהר גבוה, ולרשעים נדמה להם כחוט השערה. הללו בוכים והללו בוכים. גם הרשעים בוכים וגם הצדיקים בוכים. הצדיקים בוכים, וואי, איך יכלנו לכבוש את ההר הזה? תראה את זה. איך יכלנו לעמוד בניסיונות האלה? והצדיקים, הרשעים בוכים, אומרים מה? איך לא יכולנו לעמוד בניסיון הזה? ואז זה ניסיון כזה קטן. כחוט השערה נדמה להם. אז מה באמת יצר רע? יצר רע הוא כמו חוט השערה או כמו הר? מה? הממדים הרי לא יכולים. צריך שיהיה פרופורציה. אתה לא יכול להגיד, תשמע, זה הר. אתה הולך ורואה שמה שערה. זה שערה או הר תחליט. השאלה היא, מתי אתה מסתכל על היצר הרע? לפני הניסיון או אחרי הניסיון? לפני הניסיון, אז יצר רע מראה לך, יש פה הר, אתה לא יכול, אתה חייב ללכת לעשות את זה. אחרי הניסיון, אז יצר רע מה? לא, זה שטויות, אין לזה שום דבר, אין לזה שום מנה, אין לזה כלום, שום תענוג אין בזה. זה יצר רע. תלוי מתי מסתכלים, הצדיקים מסתכלים תמיד לפני. בשביל זה נדמה להם כי הרשעים מסתכלים תמיד אחרי, הם אף פעם לא עומדים בניסיון. אחרי, באמת הוא נדמה להם כחוט השערה, מה איך לא יכולנו לעמוד? זה שום דבר, זה שטויות. טוב. אבל יצר הרע הוא נדמה כי הר. אמר להם משה רבנו, עלו זה בנגב, ותדעו ששם משה רבנו צפה, הוא התפלל על יהושע. אז אמר להם, אתם יודעים, שם אתם תיפגשו בהר, זה יצר הרע. ואתם יודעים איך אתם תצליחו עליו? בא בעל התורים ואומר, את ההר. גימטריה, תורה, בראתי יצר הרע, בראתי לא תורתו לי. אם אתה עוסק בה, אתה לא נמסר בידו. אם אתה לא עוסק בה, אתה נמסר בידו. משל למה הדבר דומה?
אדם יש לו איזה פצע, יש לו איזה שפשוף ביד, קיבל איזה קביעה, הולך לרופא. הרופא אומר לו, שמע, אתה צריך לקחת איזה משחר, פטריון, נדם, לא פולידין, תמרח שלוש פעמים ביום, יתרפא. והוא לפני איזה חמש שנים, היה לו איזה, אני לא יודע מה, איזה יבדלת בעור, קנה איזה משחר, והוא רוצה לברוח אותה. ילך יגיד, אני רוצה את המשחר הזאת. יגיד, שמע חביבי, אתה לא רופא. אתה לא למדת רפואה, אני אומר לך, תמרח את המשחר שאני אמרתי לך, זה ירפא לך. מה אתה מתעסק עכשיו עם שטויות? לא, אני רוצה את המילה, אתה רוצה לעשות כמה שקלים. הוא יחזור עוד שבועיים אחרי זה, עם איזה שמש מור, עם איזה מוגלה או משהו, יצטרך פי כמה. הקדוש ברוך הוא ברא את העץ הרע, הוא ברא את המכה הזאת, הוא ברא אותו. והוא אומר לך, תשמע חביבי, אני יודע מה התרופה שלו, אין תרופה אחרת, אין תרופה. אין, לא ועדות, ולא זה, ולא זה. יש תרופה אחת, בראתי עץ הרע, יש תרופה שקוראים לתורה. אם אתה עוסק בתורה, העץ הרע מתנמס, אם אין לו מוח, אם בזה לא מתפוצץ. אם לא, שום דבר לא יעזור, שום דבר לא יעזור. וככה זה, זה מה שמשה רבנו אמר להם. עלו זה בנגב ועליתם את ההר, תעלו תלחמו, מי שבא מצליח, מי שנלחם ביצר הרע מצליח. כלב בן יפונה, כלב בן יפונה לא היה לו תפילה של משה רבנו, הלך והצליח. למה? הלך והתפלל על קברי האבות. זה מחייב גם את שאר השבטים. לא יגידו, למה לא הייתה עודת ביטוח, למה לא הייתה לא עליה, הנה גם כלב לא התפלל עליו. הוא הלך אבל בזכות עצמו, כל אדם, בזכות עצמו הוא יכול להינצל. שזה בן אדם צריך להתפלל, שזה בן אדם צריך להתפלל, ללמוד. אבל זה המושג הסקל שלוקחים. תראה, בן אדם, אתמול דיברנו על אלישע בן אבויה, זה בדרגה של תנא. תראה, בן אדם שיכול להיות למעלה למעלה, גבוה. אין לו יכול ליפול, אין תעודת ביטוח לאף אחד. אין תעודת ביטוח. למעלה, מי למעלה יכול ליפול למטה ולהתרסק. איך זה? ככה זה. מה, מצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום, מצרו של אדם מתחדש עליו בכל יום. אבל אם האדם לוקח מוסר, יש בן אדם הולך בכביש, ראה איזו תאונה קטלנית, הוא רואה איך שמנסרים את הדלת, מוציאים את הזה, אוספים שמש מור ושאריות מהכביש, מכניסים לתוך שקית ניילון. והוא ככה, הוא מגיע לכביש 6, שם גז 180, תגיד לי מה? לפני 5 דקות, לפני 10 דקות, ראית שם מנסרים, אתה... ככה, לא לוקח מוסר. היה, לי זה לא יקרה. השעים הללו ראו ולא לקחו מוסר. אבל זה האדם צריך לקום, להתעודד, והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ. ונסיים בזה. מה זה התחזקתם ולקחתם מפרי הארץ? יש טבע, יודעים, שכשבן אדם שותל איזה משהו, בן אדם שותל איזה משהו באדמה, לפני שזה עולה, זה מרכיב. הקדוש ברוך הוא ככה טבע בבריאה. הזרע שם באדמה מרכיב, זה עכשיו תוציא את זה, זה מאוס. אבל זה מצמיח. זה את כל העילן הגדול הזה אחר כך שתראה, זה בא מאיזה ריקבון שגרעין הסריח שם, וזה הלאה. משה רבנו אמר להם, והתחזקתם, אתם רוצים לקחת מוסר? תיקחו לעצמכם מוסר מפרי הארץ. גם אם נראה לך שאתה ירדת, עלה לך איזה רעיון, לא, עכשיו אני אעשה איזה משהו, איזה עצה, ללכת ולכפור בהשם, לדבר שרה על הארץ. ואני אומר, משה רבנו, אז מה, נכון, חשבת. אז מה, לא קרה שום דבר. גם חשבת, גם אם בן אדם עשה והרשיע הכל, תיקח מוסר מפרי הארץ. גם אם פרי הארץ הזה הוא ישריח, יש לו תקנה, יש מה לעשות איתו. שתול אותו באדמה, תשתול אותו באדמה, תראה, באדם יצא שדה, תראה מה יצא ממנו, איזה פרח יפה יצא ממנו. אין ייאוש, אתה לא שייך שאתה תתייאש, תיקח מוסר מפרי הארץ. בן איש חי מביא, הוא אומר, כשכלי נשבר, נשבר לכם פעם כוס בבית, כולם צועקים מזל טוב. טוב, שיהיה גם מזל טוב. נפלה הכוס, מה אתה עושה? אוסף את השברים, ואיפה לא זורק אותם? בפח. בפח אשפה, כי זה בבית שלך, אז אתה זורק לפח אשפה. אם נפלה כוס זכוכית במפעל ונשברה, לא זורקים את זה לפח אשפה, מכניסים את זה למכונה, מכניסים את זה למחזור. פה העולם הזה הוא מחזור. בן אדם נפלת, תכניס את עצמך עוד פעם למכונה, תכניס את עצמך למחזור. מה אתה מתייאש? מה אתה נשבר לרסיסים? נשברים לרסיסים כשאתה לא במפעל. כשבן אדם נמצא בבית שלו, בקבר, נשברים לרסיסים, כן. אין מה לעשות, אין מחזור. אבל פה העולם זה מחזור, פה העולם הוא... מה אתה נופל? מתחזקתם, קחתם מפרי הארץ. תיקח לך מוסר מהפירות של הארץ. גם אם זה הסריח, אז מה? גם אם זה בן אדם עשה, מה שעשה? אין, דלתי תשובה אף פעם לא ננעלים.
וזה מה שמשה לקח, לימד אותנו מוסר לדורות, והתחזקתם ונקחתם מפרי הארץ, ואז נזכה בעזרת השם בקרוב, יהיו הימים, יהיו ביקורי הנביאים. נשמח שעוד השנה בתשעה באב הזה, שלא נצטרך לבכות את אותה בחייה לדורות. נשמח שמחה לדורות, אמן. אבל למה הקשר המרצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל?